שום אקדח לא נשלף מולך, זה רק צל קנה אסוף בין ארבעים, מתגנב, מתארך והולך. לאן את הולכת? לאן רצית? את יודעת מאיפה באת? ובין הקולות המתרוצצים יש הרי כל אחד שהוא את, ורק אל תשאלי אותי למה, ואל תשאלי האם או איך מובילה מפת הדרך למקומות שאנחנו באים. נה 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 שמגיע לך ונפלת וקמת ונפלת, ועכשיו תמצאי מחדש. יש ים מתנות שקיבלת, ורק אל תשאלי אותי למה, ואל תשאלי האם או איך מובילה מפת הדרך למקומות שאנחנו באים.